נמשיך עם הרוגלות. מה שנקרא, קודם כל, עכשיו זה רשמי, אתה יודע. שמה? היו רוגלות, הופעלו רוגלות, נגד אנשים, נמשכו. לא עכשיו, זה רשמי כבר כמה זמן. כן, אבל כאילו, אתה יודע, אם ממשלה מחליטה על ועדת בדיקה כזאת, זה אומר שהיא יודעת כבר... זה ועדת חקירה, למה אתה אומר? ועדת בדיקה, לא? איך זה מוגדר? ועדת חקירה. דעתי זה ועדת בדיקה, אבל אני יכול להתערב על זה על ארוחה, אבל... כן, ועדת בדיקה ממשלתית. תודה. כן, בוא נדבר עם מי שכבר נבדקה. ונשאבה. אגר שרן, אשתו של דוד שרן, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. שאלה ראשונה, אגר... רגע, בוא נתחיל קצת, נעשה את ה... רגע, סתם לשפת חיי. שאלה, שאלה, שאלה. דוד שרן, נכון, עומד... חשוד בפרשת הצוללות. חשוד, פרשת הצוללות, כן, אני לא יודע אם קוראים לפרשת הצוללות, עדיין פשוט. משפט שעדיין מתנהל, משפט שקוראים בו דברים מאוד מעניינים. אגב, היום השופטים בעצם מאשרים, בהתנגדות הפרקליטות, לחקור אישורים שניתנו בכלל לפתיחה בתיק הזה, רק צריך לעשות את הסיפור הזה. בוא נגיד שככה, בהקשר של דוד שרן, ואני אומר את זה בפתחון מוחלט, זאת אומרת, האיש מסביבת נתניהו, הקשר, אתה יודע, למה שפורסם בהתחלה הוא כאילו רחוק כמזרח ומערב. ואתם, אני רק אגיד, אתם אגר באיזשהו שלב במהלך המשפט, מגלים שגם אתם הייתם לקוחות של פגסוס, נכון? שהבטריה יורדת מהר. ספרי לנו איך אתם מגלים. דוד העיד בתיק 1000 של נתניהו. כן. ופתאום עומד עמית חדש, סנגור של נתניהו, ושואל לדוד, תגיד, מי זה שחר שערבני? שחר שערבני זה חבר טוב מהילדות של דוד. אוקיי. מסתבר ש... ואז תיארו לדוד איך הוא ישב במסעדה בהרצליה עם שחר, ועל מה הם דיברו, ומה הזמינו, ומה ביקשו מהמלצרית, והסבירו לנו שהייתה פה הזנת נפח על דוד. זאת אומרת שלא רק שעבו מהטלפון, גם הקליטו כל דבר מסביב. הטלפון הפך למכשיר הקלטה בעצם. בדיוק. זאת אומרת, רגע, רק כדי לעשות את זה ברור, לפני רגע ראינו את צביקה פוגל, נניח, סתם אני אומר, את ראש משפחת אבו לטיף, שזה... מעולם לא עשו את האזנת נפח הזה, אבל לדוד שרן, על תיק 1000, בעצם תיק הסיגרים והשמפניות, הפכו את הטלפון שלו למכשיר הקלטה. עכשיו אני רוצה להדגיש שהם הפכו אותו למכשיר הקלטה עוד לפני שהתעוררה בכלל פרשת 3000, עוד לפני שדוד היה חשוד במשהו, לקחו אזרח תמים ושמו עליו האזנת נפח. עכשיו ברור לכולם שכל מי ששמו בסביבת נתניהו, או מקורבי נתניהו, זה פשוט היה באיזשהו שלב כנראה כדי להזין לנתניהו. כן. מה זאת אומרת, אבל על רקע החקירות או חשדות לא, ל... לא, לא, לא. מה, סתם להזין לו? לא, ההזנה של דוד, לפי הסדר הכרונולוגי שהציגו גם במשפט, הייתה הרבה הרבה לפני שדוד בכלל היה חשוד בפרשת 3000. לא, אבל יכול להיות שהחקירה בעניין 3000 או 1000 התחילה, ואתם לא יודעים, זה לא שהם מודיעים לך. יכול מאוד להיות. בגלל זה תתכבד משטרת ישראל והפרקליטות, ותחשוף את הקו, מתי הוא ביקר. רגע, יש לי שאלה קטנה, אבל אגר, שנייה, אתם בטח עוסקים בדבר הזה. אני רוצה להבין, יש בכלל שופט שיאשר הפיכת טלפון של אדם, זאת אומרת, לרוגלה יש את הטכנולוגיה, הבנתי, אבל יש שופט שיאשר להפוך מכשיר טלפון למכשיר הקלטה, עכשיו דוד יושב סתם אני אומר, במסעדה, אבל בלילה הוא הולך לפגישה, או מדבר עם אשתו, יש בכלל פרקטיקה כזאת של הפיכת מכשיר למכשיר הקלטה ולקלוט כל מה שמסביבו של בן אדם? אז נועם, זה בדיוק מה שצריך לחקור. אם היה שופט שחתם על צו כזה, יתכבד ויחשפו איזה צו, מה הגישו לשופט, מה אמרו לשופט, האם אמרו לו אמת, מה הם הולכים לעשות עם זה, לא הולכים לעשות את זה. אין לי מושג אם יש שופט שחתם על זה. יכול להיות שהם הפעילו את זה בלי אישור. יכול להיות שהם קיבלו אישור משופט, אבל הם שיפרו לשופט. אגר, אנחנו כאילו מדברים פה בצורה נורא סטרילית, הקליטו אותו עם שחר שערבני במסעדה, בואי, הטלפון גם, סליחה שאני אומר את זה ככה, הטלפון היה גם בחדר השינה שלכם. נכון. הטלפון היה גם באוטו שלכם כשאתם נוסעים. זאת אומרת, יכול... נועם, הייתה פה, זינרי, סליחה, הייתה פה חדירה לפרטיות שלנו בכל מה שאתה יכול לחלום או לחשוב עליו. אם זה לשאוב לי מהטלפון את מה אני עושה בכרטיסי אשראי שלי, מה אני עושה עם החברות שלי, איזה בדיקות עשיתי, מה הילדים שלי עשו, איזה ציונים יש לילדים שלי, בעיות רפואיות אם יש לילדים שלי, כל מה שסובב בתוך הבית, על מה אני מדברת, מה אני עושה,
מה בחדר המיטות שלי, מה אני עושה בבית שלי, על מה אני מדברת עם בעלי, על מה אני מדברת עם הילדים שלי. וחוץ מזה, תחשוב על המעגל הרחוק. כן. לקחו אלפי אזרחים תמימים, ופשוט בצורה אגרסיבית, חתור לפרטיות שלהם. לא, את קוראת לזה המעגל הרחוק. אני חושב שבסוף, בסוף, בסוף, גם אתם המעגל הרחוק. אני חושב על... נכנסו בטח לטלפונים של אבנר נתניהו, יאיר נתניהו, סביבת נתניהו, אוריך... אני חושב ש... זאת אומרת, אם הולכים על אשתו של דוד שרן... לא, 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 בוא נסביר ככה. זה לא שהלכו על אשתו של... אבל ברגע ששמו לדוד, שמו אוטומטי קלי. נו, בסדר, אז אני אומר, אבל אם אני ראש צוות החקירה, אני הולך על סביבת נתניהו או למשפחה שלו, קודם כל, לשתול את הרוגלות. אולי הם הלכו. זה מה שאני אומר, זה מה שמדהים. תגידי, אגר, דוד נחקר הרבה פעמים, נכון? נכון. היה איזשהו שלב שדוד או את או מישהו הרגיש שהם... שיש להם מידע שאתם לא יודעים שיש להם, זאת אומרת שיש משהו שאולי הושג דרך שיחה כזו, זה לא חייב, זה יכול להיות אפילו כן, איזה... כן, היו בחקירות, היו דברים שהבנת, שהם לקחו מ-SMS'ים, שהם לקחו מ... אבל לא חלמת על דבר כזה. לא חלמת שמישהו מאזין לך 24/7. בוא, תלי, גלי בערב מיארה, עם כל הכבוד לה, אני מזמינה אותה. שמישהו יזין לה לטלפון, או לכל מה שמתרחש בבית הפרטית. ואז בחקירות אומרים לו גם, תקשיב, הרי אנחנו יודעים את המצב בינך לבין, סתם אני אומר עכשיו, אימא שלך, כן, או איזה מידע כזה, הילד, לא השתמשו בזה כדי לבוא ולהגיד, די, זה... לא, הם לא פריירים, הם גם יודעים שהוא לא איש טיפש, והוא יוכל להבין... הוא יעלה עליהם. כן, הוא יעלה עליהם. אבל השיחה במסעדה גם הייתי עולה עליהם, אם הייתי... כן, אבל זו שיחה שעברה להעמיד חדש. הם חשפו את זה במשפט, נועם. הם לא באו לחשבות שלו, לא באו להוספת להם זה וזה. אוקיי, הבנתי. מה את חושבת על הדרישה של גלי בערב מיארה? אין בעיה, תבדקו את הרוגלות, אבל לא על תיקים פתוחים שעומדים ב... אני רוצה להגיד לך שזו החוצפה הכי גדולה של גלי בערב מיארה, במיוחד לאור העובדה שהגברת אישרה לחקור בתיק 3000, שהוא עדיין תיק מתנהל, אישרה לממשלה הקודמת להגים ועדת חקירה על הצוללות. אז מה הבעיה פה? חוץ מזה, עם כל הכבוד, חטאתם עליי, חטאתם עליי, עשיתם מעשים פליליים כביכול עליי, נגדי, נגד משפחתי, נגד הפרטיות שלי, אז הבא ואומרת לא, בגלל שיש משפט? לא, יותר מזה. זה אחד הדברים שצריכים להתברר במשפט גם. בוא נגיד משהו אחר נוסף, כי בוא, אוקיי, את לא רוצה שיעסקו בתיקים פתוחים כאילו? אז בוא נלך לתיקים סגורים, ואם נגלה בתיקים סגורים שבהם השתמשו ברוגלות לא כמו שצריך, מה נעשה? נפתח אותם? זאת אומרת, מה אתם רוצים לעשות? מה, כמה אתם רוצים? הם משקרים לאורך כל הדרך. בהתחלה הם אמרו, לא היה רוגלות, לא השתמשנו ברוגלות. אחר כך הפרקליטות עמדה ואמרה, השתמשנו ברוגלות נגד דוד שרן, אבל לא השתמשנו בחומרים. נו, באמת. ואחר כך עורך דין חדד עומד במשפט וחוטף את הכל. באמת, עם כל הכבוד, אתם רוצים שיהיה איזשהו אמון קטן בכם עדיין? אנא התקדבו, ותפתחו את הכל, ואתם לא רוצים בפרסיה על סודות מדינה, עוד שטות שהם המליטו, המציאו, בבקשה, גרו בדלתיים סגרות, ותבדקו את זה. אני אומרת לך, יותם, אני לא אשפוק ולא אנוח, עד שלא אדע מי חתם על הצו הזה, האם הצו הזה בתוקף, אולי הצו הזה בתוקף עד היום. נכון. מי נתן את זה? רגע, דוד שרן עובד היום עם ראש הממשלה, נכון? כן, לך תדע, אולי מאזינים לו גם היום. אני רוצה לדעת מתי ניתן הצו הזה, מה הביאו בפני השופט, האם השופט נתן צו בהתאם למה שביקשו ממנו? אני רוצה לדעת... אמר לנו פעם השופט, לדעתי זה היה, אני חושב שזה היה השופט מודריק או אהרן פיינשטיין, אני לא זוכר בדיוק, אחד מהם אמר לנו, תקשיבו, אתם לא יודעים איך הצווים האלה עובדים, מכניסים לך 100 צווים בהפסקת צהריים ברבע שעה, ואתה חותם עליהם, ומי שחושב ששופט בודק צו... השאלה אם אתה חותם באמת על האמיתי, השאלה אם אתה חותם באמת על האמיתי, ועושים צו... לא מציגים את זה לשופט את היכולות של הרוגלה הזאת, ואת ה... מרחב שהיא תתפשט בו כמו שצריך. נועם, אני חייבת להגיד לך שחשפו את זה בכלכליסט, גם אני לא הבנתי מה זה. כן. גם אני לא הבנתי מה זה. תגידי, עכשיו כשאתם יודעים שכנראה שאהבו לכם את כל החיים לאיזשהו ענן עכשיו וכולם צפו בו וזה, או לפחות ביחידה הזאת, אתם שקטים לגבי פרשת הצוללות? לא. קודם כל, אני לא שקטה בכלל, מכיוון שאתה יודע איך הוציאו הודעות בסת הצוללות. יש שם עד מדינה שחזר ויציר שכופפו אותו והתעללו בו כדי שיגיד את מה שיגיד. אין לי אמונה בהם בכלום. אין לי אמונה בהם בכלום.
אני בדיוק כמו שעשו לתיקי נתניהו, שכולם רואים מה הולך שם. אותו דבר בצוללות, והכל התברר בבית משפט. למה, מישהו הפליל את דוד שרן בפרשת הצוללות? מישהו אמר, קיבל כסף? הרעיון היה שקודם כל מיקי גנור אמר שהוא נתן שוחד לדוד. ואחר כך הודעה שהוא אמר את זה כי הכריחו אותו להגיד את זה, כי הפעילו עליו שיטות חקירה לא אמיתיות, וברגע שהוא חזר בו הם עשו אותו וחקרו אותו שוב. בוא, המטרה בדוד שרן לא הייתה תיק הצוללות. בדיוק, להיות נאיבי לחשוב שדוד שרן הוא המטרה. לא, דוד שרן, אם היה אומר את המילה הנכונה... רגע, אני חושב שנאמר לו, תן לנו את הראש של נתניהו. ברור. אמרו לו בחקירה, תן לנו את הראש של נתניהו. תן לנו את הראש של נתניהו, היה חלק מהצ'קליסט. כמו שתובל הטכנאי פה, בבוקר הוא רשום לו בדוק את הקונסולה, בדוק מיקרופונים, בחקירות האלה, תן את הראש של נתניהו. תגידי, שאלה מאחד... שהם עברו על החוק, הם יודעים, בגלל זה הם פחדים שיבדקו אותם. ואתה יודע מה? כמו שהם עשו לנו, בתקשורת, השפילו אותנו, גרמו לנו להיראות עבריינים הכי גדולים. הילדים שלי נחשפו לדברים נוראים. כלכלית, שילמנו הון תעפות לעורכי דין. התכבדו עכשיו כל אלה ששיקרו בבתי המשפט, ושיקרו ברעיון... מי הדמות שעולה לך בראש? מי הפרצוף? קודם כל מפכ"ל המשטרה. רוני. כל הכבוד. רוני ויואב סלם ומפקד 433. רגע, אנחנו, את דברת על רוני אלשך? כן. מבחינתכם רוני אלשך נתן את ההוראה? כן, הוא גם... לא, אבל זה יותר היועץ המשפטי. זה... לא, אני רוצה לדעת. מי הפרצופים שעולים בראש? מי לדעתך צריך את העורך דין הכי טוב? אני חושבת שאדון מנדלבליט יתכבד ויראיין עורכי דין. שיעלו לו הון תעפות. ושירוטטו את מצבו הכלכלי בדיוק כמו שקרה לנו, ויעמוד וייתן תשובות לוועדה הזאת. וגברת גלי מיארה, שמגנה על כל המערכת שהיא אמורה לבדוק אותה, וכל הבדיחה הזאת שהייתה לפני כן, שאמרו רק 4 מקרים היו שם, יעמדו, וכמו שאנחנו התמוטטנו כלכלית בעיקר לעורכי דין, שהם תפרו לנו תיק, ושהכל יתברר כמובן בבתי המשפט, ואנחנו נלך עד הסוף, וכל מי שהם הרסו על מנת להגיע לבנימין נתניהו, התכבדו היום. מה זה תלכו עד הסוף? כן, מה זה אומר? תתבעו את המדינה? אנחנו נלך עם המשפט הזה עד הסוף. עם איזה משפט? לנקות עם המשפט הצוללות. לא, זה ילכו איתכם, זה לא תלוי בכם, אבל אתם הולכים לתבוע מישהו? לא, גם שום עסקת טיעון אותם לא תהיה פה. הבנתי. אנחנו נחשוף את כל האמת, על כל ההתעללות שבהם, על כל מה שהם עשו לנו, למשפחתנו ולקרובנו, זה לא יעזור להם. מה זאת אומרת? באים עכשיו לדוד שרן, באים עכשיו לדוד שרן, אומרים לו, תקשיב, דוד, עזוב אותך שטויות, נו. כך עסקה, אתה אפילו לא צריך להודות בכלום, נותנים לך... אין מצב. אני אומרת לך, אין מצב. אתה יודע מה? אולי אנחנו נבחרנו לסבול כדי לחשוף את הכל, כמו שבנימין נתניהו, אני שמחה שלא הלך לעסקת טיעון, אלא חשף את הכל הדברים שהולכים שם. חכי. ככה יקרה גם פה. אני אומרת לך, זה לא הגיוני. אני כל יום ויום לומדת יותר על הגרוגלות האלה ומה הן מסוגלות לעשות. זה מטורף. אגב, גם אני לומד יותר על הרוגלות. בבוקר לפני הרעיון התקשרתי קצת להאריך לרעיון, האם החלף טלפון מאז? זאת אומרת, מאז... כן, אבל זה לא רלוונטי. יכול להיות שיש גם בזה? יכול להיות. ואיך זה עובד? זה מדביק את... סתם שואל בשביל חבר, זה מדביק את המספר שמתקשר? זה מדביק גם את המספר שמסמס. וואי, וואי. תחשוב כמה אנשים, באמת, דרך דוד שרן, היו מאוזנים. תקשיב, לאבד את כל עולמך הכלכלי. הפרטיות, הפרטיות. לא לעבוד במשך שנים. להיכנס לחרדות אחרי מי עוקב אחריך ומה עושים לך. שיימינג של הילדים. תמיד מדהים אותי, נכון? דוד מיוצג על ידי הסנגוריה הציבורית, נכון? נכון, נכון. תבין כמה זה ממוטט אותך כלכלית. ברור. שבפרשה שהוגדרה הפרשה הביטחונית החמורה ביותר בתולדות המדינה, דוד שרן, אחד הנאשמים, צריך לייצג את עצמו כי הוא התמוטט כלכלית באמצעות הסנגוריה הציבורית. אין לתאר את הסיפור הזה. טוב. אז יתכבדו כל אלה שעשו את זה, ועכשיו יבואו. ואתה יודע מה, אני לא מתרגשת מהאיומים שלהם להתפטר. תתפטרו, גם אנחנו הפסדנו את מקום העבודה שלנו בגללכם. טוב. תתפטרו. את מאמינה בסוף, אני שואל אותך שאלה אחרונה, את מאמינה של הוועדה הזאת של יריב לוין יגיעו, רוני אלשיך יגיע? אני רוצה להגיד לך, אני ישבתי על יריב לוין כל הזמן, מהיום שנבחרה הממשלה הזאת. אמרתי לו, פגסוס, פגסוס, פגסוס. והוא הבטיח לי שלוועדה הזאת תהיה שיניים. וכל אלה שהיו יד בזה יבואו. ואני רוצה להגיד לך, הוא הוכיח את עצמו אתמול. הוא עמד מול גברת מיארה, ונגד השבק, ונגד המוסד, וכל מיני שטויות שהכניסו לראש, שזה יפגע כל כך ביטחונית בביטחון המדינה, ולא יוכלו להשתמש בזה.
עד היום שמעתי את הרעיון שלכם מצבית הפוגל. איפה הייתם נגד האוכלוסייה הערבית? איפה הייתם נגד הפשע? כלום? זה הכי מדהים. זה הכי מדהים, עם כל הכבוד. זה הכי מדהים. הפושע הגדול, השתמשתם עליו. כן, יש פה עניין גם, לא דיברנו עליו, יש פה עניין של להפעיל רוגלה כזאת, או לקנות רוגלה, או לקנות כל, נקרא לליד, כן, של זה, זה המון המון כסף, והבחירה הזאת ללכת על תיקי נתניהו, לשים שם את הכסף, במקום על ראשי ארגוני פשע, במגזר הערבי, אלה שרוצחים, בני אדם, משפחות, מפרקים וזה, זה מדהים, השיקול הכלכלי. מבחינתם, האויב הכי גדול זה נתניהו. כן. תסתכל איך גורמי השמאל. אבירי זכויות האדם. שותקים. שכל הזמן מעניין אותם כמה דור אנחנו רומסים, והממשלה רומסת את זכויות האדם. איפה אתם? עוד מעט יהיה אחד. הצ'אנס היחיד שהשתמשו ברוגלות האלה מול פשיעה במגזר, זה אם נתניהו יתקוף מישהו באבו סנן. בדיוק. אבל אתה יודע, אין שמאל, אין ימין. איפה אתם? כן. איפה אתם? יש. בזה שרמסו פה זכויות אדם, נראה אותה. עוד מעט אחד מהם ייתן פה תשובות, אגב, אז תשארו איתנו. מעניין מאוד, תודה רבה לך, אגר שרן, אשתו של דוד שרן. נפגעת פגסוס נקרא לך, תודה רבה, אגר. כן, תודה. תודה.